שלום לכולם. שלום. תודה רבה. השם יברך אתכם. אמן. תן לכם כוח. אמן. בריאות. אמן. עוצמה. אמן. שמחה. אמן. יתקיים בכם וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. אמן. שרק יראו אתכם יברחו. היה ככה בצפת. בתשח, כולם, גם בירושלים, כל הארץ, תשח, כך היה. למעלה מחצי מיליון ערבים ברחו, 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 זהו, ברחו, והמם מאומה גדולה. כך כתוב, שיש לך הוא שולח המוטי את כל העם, אומר התורה, יש לך הוא אומר, אני מכניס להם פחד, בהלה, כך היה גם בתשח, גם ששת הימים. זה מציאות, זה מציאות שאנחנו לפעמים לא שמים עליה לב, אבל כשכתוב כי השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך, זה כפשוטו ממש. זה כפשוטו ממש, זה לא דיבור, אלא לא דיבור באוויר, זה לא דיבור סתם, זה ממש ככה. השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך. הקדוש ברוך הוא נמצא במחנה ישראל, אז אנחנו עושים את ההשתדלות שלנו, כל אחד בתחום שלו, איפה שהוא משרת, אבל, איך אמר לי פעם מישהו, הקדוש ברוך הוא היה איתנו ביחידה. אני שומע את זה הרבה פעמים, דיבורים מבהילים, שאתם שמעתם אותם כסיפורים ואתם עוד מעט תחוו אותם בעצמכם. זה ממש, זה, תשימו לב, באופן פשוט, כל אחד בצבא, בכל רגע שהוא נמצא בצבא, הוא מקיים כמה מצוות. שתי ראשן, בסדר? שתי ראשן, לא, לא עושה כלום. עצם שאתה בצבא, אתה מקיים, אתה חלק מקיום כמה מצוות. איזה מצוות? מצוות עשה מן התורה. קודם כל מצווה פשוטה של כיבוש הארץ. אין כיבוש. מצוות כיבוש הארץ מופיעה בתורה כמה פעמים. פעם ספרתם, אתם מוזמנים בשנה הבאה, קרובה לספור. כל פעם שאתם קוראים שתיים מקבח התרגום, תראו כמה פעמים כתוב, כמה פעמים התורה מדברת על ירושת הארץ. וירשתם אותה וישבתם. מה זה וירשתם אותה? לשלוף לה. לא שתישב פה והבריטים ישלטו או הטורקים ישלטו. זה לא נקרא וירשתם, זה נקרא וישבתם. התורה מבטיחה שאנחנו נכבוש את הארץ. והביאך השם אותך לארץ אשר הרשו אבותיך, וירשת, וישבת בה. יש לך מצווה לרשת את הארץ. אני ספרתי, לא מסובך היום, לספור, פה על ירושה מופיע בהקשר לארץ ישראל כמעט 90 פעם בתורה. לגודל חשיבותה, שתבין כמה זה חשוב. עיקר קיום עם ישראל ותפקידו מתבטא דרך כיבוש הארץ. התורה אומרת, זה הנבואה שאלוקים אומר לאברהם אבינו. דברים למד, עיין שם. אבל זה מופיע במקומות רבים בתורה, בוודאי בנביאים ובכתובים. אבל זה לא רק. זה ודאי לא תעמוד לדם רעך. ראינו מה עשה המחבל הארור בבאר שבע, נכון? מאיפה למד את זה? מדאעש. דאעש זה אידיאולוגיה. אמר לי זה פעם אברהם סיני, זה שהתגייר מחזבאללה, גר בצפת. אחד היה ערבי, גר. אומר לי, אתה לא מבין מה זה האכזריות של הערבים. אני ראיתי. אתה לא מתאר לעצמך איזה אכזרים הם. אכזרים אחד לשני. כן? או. תודה, חיפשתי את זה. אכזרים אחד לשני. אבל, זאת אומרת, תדע לך, אם לא יצא על הגבולות, הווירוס הזה שנקרא דאעש, היה נכנס פה, היו שוחטים פה את כולם, באכזריות יותר מהאוקראינים. הרי זה ברור, אם צהל יוצא לחופש, בין הזמנים, 3 שבועות, נכון?
הלכה המדינה. כל חייל מקיים בכל רגע מצוות עשה מן התורה של לא תעמוד אדם רעך. וכל המציל נפש אחת מישראל כאילו, אתם מבינים איזה זכות יש לכם? הנה יש פה לשם ייחוד, זה לשם ייחוד שאבא עליו השלום כתב, בכתב יד, לאיזה בחור שהיה מתפלל איתו בבוקר, כל בוקר בנץ, בקבע. היום הוא אלוף משנה, אני חושב, לא? כמדומני. אחד קיבל כמה פרסים בתחום ישראל, הרבה טובות, הרבה הצלה עשה לעם ישראל, ואבא תמיד היה מודד אותו, להישאר בצבא, כי הוא תפקיד שלו, תפקיד מאוד חשוב. אז הוא אמר לרב, רב, אני מגיע לצבא, אני לא כל הזמן זוכר. אז אמר לו, הרב, מה זאת אומרת? אתה לא זוכר? תעשה לשם ייחוד, כל יום שאתה הולך לצבא. אמרו לו, הרב, תכתוב לי, כתב לו את זה בכתב יד, והנה פה, הרב פרץ כתב לנו את זה פה בזה, שפה כתוב, הרי אני מקיים, לקיים מצוות עשה מן התורה של וירשתם אותה וישבתם בה, ואהבת הלכה כמוך, אני השם, לא תעמוד על דם רעך. אלה שלוש מצוות עשה שאתה כל שנייה מקיים אותם. אבל מלבד זה, כל התפקיד של עם ישראל בעולם מתקיים באמצעות העניין הזה של שלטון בארץ ישראל. אבל שמה אנחנו פה? באנו פה להילחם? שזה באנו לארץ ישראל? יש לעם ישראל תפקיד. תקן עולם. והתברכו בזרעך כל גויי הארץ. זה התפקיד שלנו. ברוך השם, עשינו את זה ועושים את זה. עם ישראל, ידוע לכם ודאי, התרומה שלו להתפתחות האנושות, מישהו מדד אותה פעם, בפרופורציה, יהודים קיבלו פי 125 פרסי נובל מגויים. פי 125 בפרופורציה. תרומה מוכחת. אבל בזמנו היה, עמד פה לא רחוק. בהר הצופים, ארתור בלפור, זה בעל הצהרת בלפור. והוא אמר מה שטרחתי להצהרת בלפור, ולא אני, זה הצהרה של האימפריה הבריטית. וזה לא רק האימפריה הבריטית, זה הצהרה של כל העולם התרבותי. בחבר הלאומים בסנרמו ב-1922, כולם חתמו על זה. חתמו על הצהרה, ארץ ישראל לעם ישראל, לא בשביל מה עשינו את זה, לא בשבילכם. כי אנחנו יודעים שאתם תבואו לפה לארץ ישראל, אתם תביאו ברכה לכל האנושות. ולא רק בטכנולוגיה, מה שיעשו באוניברסיטה בהר הצופים, אלא בערכים שיצאו פה מהר ציון, באמונה שיצאה פה מהר ציון, בצדק שיצא מפה מהר ציון. בשביל זה כל המאמץ שלנו, שטרחתי כל כך הרבה. כי את העם הזה צריך להביא לעולם ברכה, ואת הברכה שלו הוא יכול להביא פה, בגבורה, במלכות, לא כשהוא בחולשה. זה מה שאומר משה לפרעה. אומר לו, פרעה, מה אתה רוצה לעבוד את השם? תעבוד פה במצרים, מה הבעיה? תן לך מה שאתה צריך. אמר לו משה, לא חביבי. אנחנו לא יכולים למלא את תפקידנו כשאנחנו עבדים. רק כשאנחנו בני חורים. על זה הוויכוח. ומשה לא מוותר. כשאנחנו בני חורים, יש לנו אפשרות כי שם השם נקרא עליך. אנחנו יכולים פה למלא את תפקידנו להביא לעולם אור. ותראו כמה עולם הוא מולבל היום. היום, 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 תראו מה קורה. אתם יודעים, קודם כל הם יודעים שאירופה
יותר חזקה מרוסיה. כלכלית, בלי יחס בכלל. בלי יחס. התל"ג של גרמניה הוא פי שלוש מהתל"ג של רוסיה. של צרפת, של בריטניה, של... רוב המדינות באירופה. למה לא מצליחים להגן על עצמם? הרי זה ברור. פוטין כבר טרף שלוש מדינות, טרף שתיים זה השלישית. אף אחד לא עוצר אותו. וזה ברור לכולם שהוא גומר את אוקראינה, הוא הולך לפולין. והוא טורף גם אותה. כמו היטלר. אז למה לא עוצרים אותו? איפה האמריקאים? יש להם נשק שיכולים למחוק אותו. למה לא משתמשים בו? כי זה בעיה ערכית. מי אתה שנהל את העולם? מה אתה? כל אחד והאמת שלו. מה שקוראים פוסט-מודרניזם. אל תהיה שיפוטי. הנרטיב שלו זה מסרס את המערב לגמרי. הוא לא מסוגל לעמוד. היו כעת התפרעויות של, של שחורים באמריקה. נו מה? תעמוד מולם. לא, יש להם טענות. אז מה, אתה רוצה לשרוף חנויות? להתפרע, להשתולל? המוסלמים באירופה, הם לא מצליחים לעמוד מולם. יש להם עוצמה כלכלית, יש להם עוצמה טכנולוגית, יש להם עוצמה צבאית, אין להם עוצמה רוחנית, הם קורסים. זה גם קורה בתוכנו. מה מנע את משטרת ישראל לעצור את הטרור בשומרי החומות? אני הייתי בלוד, בשומרי החומות, ראיתי, שערוריה. אתה רואה עשרות מסעיות, מכוניות צרופות, בתי כנסת צרופים. יש למשטרת ישראל כוחות להתאפל בדברים כאלה. איפה הם? קשרו ידיים לרצון. למה? ערכיות משובשת. ערכיות משובשת. למה לא עוצרים את האזתים שיורים עלינו? כל מדינה בעולם הייתה עוצרת אותם. למה לא עוצרים אותם? יורים עליך, סופו אחד הסנות. זורקים יורים טילים על תל אביב. תמחק אותם. הבדואים בנגב. זה בעיה ערכית. מי אמר שאני צודק? אולי הוא צודק? אם לא הייתם, אתם, אם לא היו אחרי ישיבות בצבא, אם לא היה תורה במדינה, הייתם כבר מתפרקת לפני 50 שנה. אנחנו שבאים לא בשם עצמנו. בשם השם. לא מתבלבלים. יוצאים לפני השם המלחמה. כמו שכתוב בפסוק. כי השם הולך ומתלך בקרב מחניך. כל מלחמה זה קידוש השם. בפועל. אומות העולם רואים את עם ישראל, אין עם כנביא יקום וחרית, נשא כבר בלעם אומר את זה. והיה שארית ישראל בקרב עמים רבים כאריה בימות יער, ככפיר בידו הצאן, אשר עם עבר וטרס, טרף ורמס ואין מציף. רואים את זה. פתאום רואים, וואו, הנה דוד המלך קם, הנה משה, הנה יהושע קם. הנה עם ישראל כלבי יקום. וואו, אלוקים אמת. דברי הנביאים אמת, הנביאים אמת, דברי השם אמת. אספר לכם סיפור, במו עיניי ראיתי אותו. פעם ישבתי עם שכים, עשרות שכים מהצפון. באו, אמרו לי, הרב, דו שיח. אני אספר את זה הרבה פעמים, אבל זה חשור, קשור אליכם. אמרתי להם, אנחנו, היהודים, יותר חכמים מכם.
תוך חכמים מכל העולם. איך עשיתם? קניין את זה במקולת? החוכמה במקולת? איפה החוכמה בה? אלוקים שם בתוכנו. הם שתקו. אמרתי, אלוקים שם בתוכנו חוכמה. פי 125 מהעולם, כי יש לנו שלה תפקיד להביא לעולם ברכה. דממו. אמרתי להם, תגידו לי, מי קיבץ לנו מ-102 מדינות? אלוקים כתב בתורה, נכון? ארון הקודש, למעלה. כתב. ושב קיבצך מכל העמים. מי עשה את זה? אנחנו עשינו את זה. הוא עשה את זה. שתקו. אמרתי להם, תגידו לי, הארץ הייתה שממה 2,000 שנה, קדחת גופרית ומלח. עכשיו, ממוצע התבואה, החקלאות בישראל, היא פי 3 מהממוצע העולמי. מי עשה את זה? אנחנו או הוא? שתקו. אמרתם, הכלכלה הישראלית צמחה. היום ישראל נחשבת בין המדינות העשירות בעולם. מי עשה את זה? אנחנו או הוא? שתקו. אמרתי, קיבלתי כבר ג'ננה. אמרתי, תקשיבו. בתשח, קמתם עלינו 10 מדינות, ואתם מלומדי קרב, ואנחנו 2,000 שנה לא החזקנו נשק. חץ וקשת לא החזקנו. וחמישה חיילים, 7 חיילים בביריה, כבשו כפר שלם. 10 מדינות ברחתם עם זנב על הרגליים. מה אנחנו מלאכים? מה אנחנו? ששת הימים. 10 מדינות עם גיבוי של צרפת וגיבוי של האום וגיבוי של רוסיה. 10 מצרים, ירדן, סוריה, עיראק, לוב, סודן. קמתם עלינו! צרפת הייתה אתכם. ארצות הברית לא מכרה לנו כדור אחד. רוסיה שפכה עליכם מיגים וטנקים. 6 ימים! כולכם אהבתם! זה אנחנו או הוא? כל השכם האלה פה נשברו. אמרו לי, הוא. אמרתם, הוא רק פה? הוא גם בקיבוץ גלויות. והוא גם בחוכמה שלנו. הוא גם בפירות הארץ, בבניין ירושלים, בכל מה שקורה איתנו הוא. והוא לא עוצר באמצע. הביא לפה חצי מהעם, הביא את כל העם. ואם אתם מרימים עלינו יד, אתם מרימים יד עליו. אם אתם זורקים אבן על מישהו, אתם זורקים עליו. מישהו פה גבר לזרוק אבן על אלוקים? שתדעו אם אתם נלחמים. כך היה הסיפור, זה הכל מצולם. אז למה אני מספר לכם? מה שבר אותם? הגבורה. זה שעם ישראל מנצח את אויביו. כבר 70 שנה, כל מלחמה, 74 שנה. זה קידוש השם גם בין השונאים הגדולים ביותר שלנו. אין לא יכול לעמוד בזה. אפיפיור לא יכול לעמוד בזה. לפני 5 שנים הוא קוציא הודעה, אלוקים לא הפר את בריתו עם ישראל. איזה ברית? מה שאלוקים נשבע פה, בהר המוריה. בי נשבעתי נאום השם, כי יאנה שעשית את הדבר הזה. ולא חסכת את זה, כי ברך אברכך. קורה? קורה? קורה. וארבע הרבה את זרחה קורה? קורה. בטח. ויירא זרחה את שער אויביו? קורה, קורה. והתברכו בזרחה כל גויי הארץ? קורה, קורה. קורה ויקרה. זה פה אלוקים נשבע, אמרתי להם, זה אנחנו, זה הוא! אלוקים נשבע מי יכול, אתם מקיימים את השבועה של אלוקים. כל אחד שרעת 30 שניות, שסוחב תרמיל, שסוחב אלונקה.
למה אתה עושה את זה? כי המימים אמר, כי המקף אמר. כי כוכבי אמר, כי הוא אמר. אנחנו פה כדי לעשות רצון בורנו. ותזכרו, דבר חשוב, איך קרה מלכות בית דוד? מה המשפט הראשון שאומר דוד המלך? יש פה תנ"ך. מה המשפט הראשון שדוד המלך אומר כשברור לו שהוא הולך להיות מלך? כשמסתבר ששאול נהרג במלחמה, בקרב, בפלישתים. כשהפלישתים לוקחים את גופת שאול ותולים אותה על חומת בית שאן. בשביל מה? בשביל להשפיל. להשפיל. לביזיון, נכון? מה אומר דוד המלך? דבר חשוב. הוא אומר, לפני שהוא מתחיל ואומר, שהרב פרץ הביא את התנ"ך, אני אקרא לכם את זה מבפנים, אני אסביר לפני כן את ההקדמה. בימי שאול המלך, לא היה לנו צבא. באידיאולוגיה, שאול לא רוצה שיהיה צבא. צבא זה מקום שיכולות להיות פה שחיתויות. כך אומר הרמב"ן. ידוע מנהג החיילים. אחד התורה אומרת, כתצא המחנה לאויביך ונשמרת מכל דבר. כי מנהג מחנות הצבא, יש לך כוח, זה אונס, זה שוד, זה אכזריות, זה לפעמים גסות, כך. אומרת התורה, דיר בלק, תיזהר! אל תעשה את זה. אומר שאול, אני לא רוצה לקלקל את עם ישראל, לא רוצה צבא. בזמן שאול, כשצריכים להילחם מייבש גלעד, מה הוא אומר? כל אחד, כולם מילואים. צריך להילחם, טוב, נעשה מילואים. במלחמה בפלישתים, במחמש, יש חרב, רק לו ויונתן בנו. ולימים, שאול היה חכם. כשדוד רוצה להקים בית מקדש, אמרו לו הקדוש ברוך הוא, לא, למה? כי נלחמת, יש מלחמות אותה. זה אומר שאול, אם מלחמות זה דבר רע שמונע מלהקים בית מקדש, לא רוצה מלחמות, לא הקים צבא. מה התוצאה? תוצאה שהפלישתים מקים בישראל, ועם ישראל הולך ומתבזה. עד כדי כך, שבסופו של דבר, לוקחים את שאול ותולים אותו על חומת בית שאן. מה אומר דוד המלך? המשפט הראשון שלו. המשפט הראשון של דוד המלך, כשדוד המלך מבין ששאול מת, והוא צריך להיות עכשיו זה שימלא את מקומו, נקרא לכם. ויקונן דוד את הקינה הזאת על שאול ונתן בנו. איך מתחילה הקינה? איך מתחילה הקינה של דוד על שאול ונתן בנו? טוב, כולם מתחילים, עצבי ישראל על במותך לחלל, איך נפלו גיבורים. אבל זה לא הפסוק הראשון. המשפט הראשון שאומר דוד, ויאמר ללמד בני יהודה קשת, הנה כתובה על ספר הישר, אומר דוד המלך, אני אומר לכם, המשפט הראשון שלי להקים צבא. קשת, הגמרא אומרת, קשת זה מלחמה שצריכה לימוד. חרב לא, יכול להילחם, בחרב להילחם, גם לא למדת. גם חנית, אבל קשת, אם לא למדת, היא לא שווה כלום. קשת צריך לדעת למתוח, לכוון, לפגוע, אחרת סתם יריד את החצים באוויר.
זה לא גיוס. תיקח אנשים, תן להם אקדח, תן להם חרב ביד, יאללה תלחמו. אולי ינצחו. קשת, אם לא דיברת, אם אין לך צבא סדיר, אין קשת. אומר דוד, הנה כתובה ספר הישר, אומרת הגמרא ספר הישר, ספר בראשית. משם למדתי דוד אומר, צריך צבא. הוא מקים צבא, והתוצאה היא שהוא מקים את מלכות בדוד. מלכות בדוד, המשפט הראשון שמקים אותה זה? למד בן יהודה קשת. וזה מה שדוד עושה. ובימיו אין פלישתים. חתכו אותם. ואז דוד רוצה להקים בית מקדש. על יתרון ברית השם לירושלים. אתה לא יכול, הבן שלך, בסדר, הבן שלי. מסכים לוותר, הוא ויתר. אבל מכיוון שהוא כל כך רצה, הבית נקרא על שמו. מזמור, שיר, חנוכת הבית לדוד. אי אפשר בלי גבורה. אי אפשר בלי עוצמה. העוצמה שאנחנו באים איתה היא העוצמה שבסופו של דבר מנצחת. והיא בונה את הבית. שלוש מצוות נצטוו ישראל כניסתם לארץ. להקים מלך, להכריז על ראש עמלק ולהקים בית המחילה. בלי שאתה מכריז על ראש עמלק, את כל הקליפות, כל הנבלות, את כל הרשעים, את כל הארורים, אין בית מקדש. כמו שרד בפורים. אתה רוצה להקים בית שני? קודם כל, כלי אדמן. ואת ה-75,000, החיילים שלו. לא הרבה. אבל מספיק בשביל להרעיל את העולם. בשביל רעל לא צריך טון. כפית אחת מספיקה, טיפה אחת מספיקה. ה-75,000 שנרגו במי מרדכי ואסתר הם הרעל של האנטישמיות העולמית. גמרת אותם, שלוש שנים אחר כך יש בית שני. אתם בעבודה שלכם, בצבא, בונים בית מקדש. כי בלי העבודה הזאת אין מלכות בדוד. אין בונה ירושלים. אין וראו כל המארץ כי שם השם נקרא לך ויראו ממכה. זה מתחיל ממרדכי לא יכה ולא ישתחווה. זה ממשיך בתלבש אסתר מלכות. זה נגמר. נקלו היהודים בנוח מויבן, בהום בסנאל, 75,000. וזה מכין את הקרקע לבית השני. והבית השני גדול יהיה הבית הזה, אחרון מן הראשון. ובאו חמדת כל הגויים, ומלטי את הבית הזה כבוד, אמר השם צבאות. כך היה. והבית השלישי פי כמה וכמה. ואתם זוכים להיות השליחים. אני אסיים. תלמידים, יקרים, זו מערכי משפט. לא תאמינו לי, אבל לא אמיתי. לא משקרים בירושלים. בטח לא פה. בטח לא פה. אי אפשר. אני מקנא בכם. שמעתם? אני מקנא בכם. למה? אני מקנא בכם. אתם הולכים לדבר שיש לו זכות עצומה. עצומה. בעיניים פקוחות. ב-50 השנים הבאות, עם ישראל הולך להתרומם לשיאים שהוא לא הכיר. ב-75 שנים שקמה המדינה, ישראל רק צומחת.
בכל פרמטר שתיקח, ישראל צומחת. צומחת בגבורה, צומחת בכלכלה, צומחת בחקלאות, צומחת בתורה. אבא, עליו השלום, נולד בירושלים פה, כמה בתים מפה. כשהוא למד בחור, הוא היה בחור שבא בגילכם, מספר לומדי התורה בארץ היה 100. 100, אמר לי הרב רוזנטל, אב בני של חיפה. 100. היינו עשירית ממה שאנחנו היום. 650,000, 6.5 מיליון בערך. עשירית. אבל עולם התורה צמח מאז פי 1,000. צמחנו בכמות מספר אנשים במדינה פי 10, בכמות התורה צמחנו פי 1,000. יש התעצמות בתורה. בכל. מעמד בינלאומי. לא ישועה. אבל זה לא הולך לייצר, אלוקים לא עוצר באמצע הדרך. ב-50 מפנים הקרובות, שזה החיים שלכם, החיים שלכם! שלנו. שלנו! הרב פרץ אמר, ב-50 השנים הקרובות, העם ישראל הולך לעלות עוד קומה, ועוד קומה, ועוד קומה, בכל תחום, בכל פרמטר. והכי חשוב, זה יהיה באמצעותכם. שמעתם? באמצעות כל אחד ואחד מכם. אתם תהיו מנוע הצמיחה של עם ישראל. איזה זכות יש לכם? איזה זכות, כמה יהודים התפעלו כל החיים בשביל הזכות הזאת. שלכם, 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 שלכם. איזה זכות. אשריכם, אשריכם, אשריכם. רוצים ברכה? כן. תראו, משהו אחד. אני יכול לדרך בשמי, זה נחמד. אני מניח שאם אבא היה פה עכשיו, וואי וואי וואי, איך היה מברך אתכם? אם היה פה עכשיו הרב קוק, איך היה מברך אתכם? אם היה פה רבי נחמן, איך היה מברך אתכם? היה בעל שם טוב פה, איך היה מברך? אם הגאון מווילנה היה פה, איך היה מברך אתכם? תחשבו, תדמיינו. אה? באיזה אהבה. באיזה אהבה היה מברך אתכם, נכון? אם היה פה עכשיו רשבי, רבי עקיבא היה פה רואה אתכם. וואי, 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 מה קורה? רב פרץ, מה היה קורה? רבי עקיבא היה פה עכשיו רואה אותם. וואי, איזה שמחה הייתה לו. רבי מאיר היה רואה אתכם. רחל אמנו הייתה רואה אתכם, וואי, וואי, מה היה קורה? לא? ישעיהו, ירמיהו, הושע, צפניה, עמוס, מיכה, היו רואים אתכם, מה היו אומרים? אברהם! איך היה מתלהב, אה? לא? כן או לא? כן. עכשיו אני הצינור של כולם. אני לא יכול להיות צינור כזה גדול, אני אשתדל. אבל תעזרו לי. כן. אז תעמדו. כל אחד, כל אחד יהיה עכשיו צינור. צינור, צינור לברכות של כל מה שדיברנו. שימו כל אחד שתי ידיים לראש חברו, שתי ידיים. זוגות, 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 יהיו, לא שיירות, זוגות. זוגות וקלשות. תברכו אחד את השני שיזכה להיות צינור לברכות כל התנאים, כל האמוראים, כל האבות, כל הנביאים, כל הצדיקים, לאורך כל הדורות, מי שברך. אבותינו! אבותינו! נו, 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 הקדושים והטהורים, תמשיכו! אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, גוי ורד, וכל, גוי ורד. או, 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 או! תרגישו את רשבי בעצמות! תמשיכו! אברהם, אבינו, תרגישו!
וכן יהי רצון, ונאמר אמן. יהי רצון שיתקיים בכם ברכת אברהם, ואברכה מברכך. אמן. כל מי שמברך יהודי, אלוקים מברך אותו. אמן. ברכות עולם על ראשכם. אמן. וכן יהי רצון, ונאמר אמן. אמן. Yeah.